هذا التمر يلا. לונה? היא מגרגרת? כן. תעשי, תעשי את זה עליי. יוקו, בואי אליי. לא, היא עד שהיא באה אליי. למה, מה, היא תמשוך אותה? היא לא תמשוך, אבל היא התחלה למה שעשו לגרגר. וואו, איזה כפה, איזה כפה, איזה כפה, איזה חתול, מה זה? לונה, כזאת סקטר. חמבולי. חמבולי. תגידי לי, מה זה? מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? עכשיו יוקו מקנה. עכשיו יוקו מה? היא רואה שנינה מלטפת אותה, אז היא מקנה. עכשיו ציינת את הכפה. גם אני ציינתי את הכפה. אתמול קילחנו אותה. כן? איך הייתה במקלחת? רעדה, אבל היא לא נפחה אפילו. היא רק ניסתה לצאת. למה היא מלכת את התחת אחת של השנייה? כדי להבין מי מה קורה. מי את, מה את? מה לומדים מזה? לא נשכם דוד. נכון. כמה כסף הווידאו הזה הולך להיות ביוטיוב? כן, חושב? אני מקבל כסף, אז כמה אנשים צריכים? כל אלף אנשים זה דולר. מה אם צריך להוציא את הכל, אבל אני מדבר את שטויות? אני אראה את הכל, אתה יודע. עושה מוזיקה. זה דמי.